לפני כמה שבוע אולי, משהו כזה, היה את כל הסיפור עם מישל טרוני ועם דניס לגבי הכלבים וההתעללות בכלבים, והיה שם באמת רעש גדול סביב הסיפור הזה. אבל אני רוצה קצת להסב את תשומת לבכם לדווקא מישהו שהוא פחות עושה רעש, אני אקרא לזה. זה בן אדם שאני עוקב אחריו כבר המון שנים בפייסבוק. אני חושב מאז שהוא התחיל מאז שהוא פתח את הפייסבוק שלו, אני חושב שאני עוקב אחריו. וכשראיתי דווקא את מה שקרה דווקא אצלנו, בביתנו שלנו, את מה שקורה עם הכלבים, ואמרתי, איזה בסה שהוא לא מקבל את החשיפה הזאת, כי זה בן אדם שבאמת פועל בשקט, ובאמת בשקט, ועוזר לכל הפיטבולים, הרוטוויילרים וכל שאר הכלבים המסוכנים. אני רק אספר לכם שבשנת 2004 התרחש איזשהו אירוע מצער שבו כלב אמסטף הרג ילדה קטנה. מאז ועד היום מדינת ישראל רואה ב8 גזעים שהוגדרו מסוכנים ככלבים שפשוט לא מגיע להם לחיות. שזה הזוי מבחינתי. זה הכל עניין לטעמי, זה הכל עניין של חינוך. ונמצא בן אדם אחד שעובד כל כך הרבה זמן על להביא בעצם את המודעות למסוכנים האלה במרכאות, אני קורא להם, למסוכנים, וגם בעמוד הפייסבוק שלו אתם יכולים לראות אותו שם, כמה אהבה וכמה הקרבה האיש הזה עושה. ולכן אני גם רוצה להגיד לו שלום וערב טוב ליובל מנדלוביץ'. ערב טוב. מה שלומך ידידי? תודה יקירי, מה שלומך אתה? אני בסדר גמור, תשמע, קודם כל אני חייב לציין שאני עוקב אחריך באדיקות. תודה. ואני רואה באמת את הפעולות שאתה מבצע, ואתה באמת, אתה יודע, לפעמים אתה גם כאילו קצת יוצא ליבי אליך, כי זה באמת בסופו של דבר קשה. כי אתה יודע, זה המון הוצאות, זה המון אוכל, זה המון דברים שבאמת קשה לבן אדם אחד להכיל. ואני יודע שעכשיו עשיתם איזשהו פרויקט מיוחד כזה. נכון. אז בוא ספר לי קצת על הפרויקט. הפרויקט, אנחנו קוראים לו פרויקט העשור, כי זה ייתן לנו עשור קדימה שקט לילדיי. ואני קורא לזה גם ילדים של כולם, בגלל שבלי עזרה של כל החבר'ה שתומכים בכל המפעל חיים הזה, הוא לא היה מתקיים. אז זה כזה ילדים של כולנו, אתה יודע. אנחנו נמצא על הר, שאדם מדהים תרם את השטח. ואני הקמתי פה חווה, ואנחנו רוצים את פרויקט העשור שייתן לנו עשור קדימה שקט כדי להכיל פה ולקיים את המפעל חיים הזה ולהציל את הילדים. אז אנחנו הרמנו פרויקט של 400,000 שקל שהוא פרויקט מימון המונים. זה 400,000 שקל בעצם שיתנו שקט לעשור שלם של אוכל, מקום, מחסה. לא אוכל, זה ייתן פשוט אנחנו נמצאים על הר, אבל כדי ליצור פה מצב שאני יכול להכיל, הרי אני ידוע כנער עם משפחה של בין 100 ל-150 ילדים. אתה מבין? ואני מנהל חוות שיקום גדולה. כל פה מתנהל בצורה מאוד מדויקת. ואני מייצר להם פה את התנאים הכי טובים, כי אחרי 19 שנה שאנחנו נדדים וזרקו אותנו ממקום למקום, ויש לנו את האפשרות לשבת פה וכן לקיים את המפעל, וברגע שיהיה לי מקום שהוא כן מסודר, וגם לחורף, גם לקיץ, בכל העונות, ואני לא צריך להתרכז בעבודה כמו כל השנים האחרונות, שעוד בניתי בעצמי את החוות, אז פעם אחת נבנה פה כמו שצריך ונעשה, ונוכל להציל פי כמה וכמה יותר ילדים, כי אני אתרכז נטו בהצלת הילדים, אתה מבין? ולא בוא נציל את הילדים, בוא נאכיל את המקום, בוא נקיים את המקום, בוא נבנה את המקום. זה הרבה. לא, ברור לי שזה גם בן אדם אחד, ובטח אתה תצטרך עוד ידיים עוזרות. האם יש מתנדבים שמגיעים אליך ובאמת עוזרים לך? אתה מרגיש את החיבור, את האנשים, את הקהל שרוצה? אני חייב לציין, אני כבר עוד מעט מקיים בעולם הזה כבר עוד מעט 2 עשורים. ולעומת העשור הקודם, הכמות של האוהבים, אני מדבר, אני מדגיש, אוהבים, כן, בכלל. אוקיי. גדלה פי כמה וכמה. המון אנשים מסמפטים יותר ואוהבים יותר את הפיטבולים והרוטוויילרים שלנו. יותר מבינים אותם, יותר מבינים מה עומד מאחורי הקלעים שם. איזה לב גדול יש ליצור הזה, איזה טוב הוא, איך הוא מוכיח את עצמו בבתים. כמובן שבכל תאי יש יוצא מן הכלל, ואתה יודע, יש פדיחה פה שם, אין מה לעשות. זה סטטיסטיקה פשוטה של אנשים פשוטים שלפעמים הם יוצאים בחוסר אחריות,
לא יודע, לפעמים זה תמימות של ידע, כל מיני דברים. אבל... אתה חושב שזה... באים מתנדבים, במיוחד עכשיו בתקופה הזו, שהיא קצת שונה מכל התקופות, בגלל הנגיף הזה. אז אתה רואה את ההיענות המטורפת של אנשים, שגם אנשי מקצוע, של רתכים, כי אני ידוע כרתך, כל הזמן מרתך, אז הם באים ונותנים מהזמן שלהם, ואם זה חבר'ה שבאים, כל מתנהל פה מאוד בעדינות, אי אפשר פה יותר מדי להעמיס אנשים בהתנדבויות, לחוות שיקום, ויש פה איזון, וזה להקות, יש פה 4 להקות גדולות, ועוד חבר'ה שהם שיקומיסטים בכלובים נפרדים, שהם באים פה מטרגטיות, טראומות וכן הלאה בחיים שלהם, ורואים פה את השיקום, אבל כן צריכים לשלב פה מתנדבים, והם עושים פה דברים מדהימים איתי. תשמע, אתה יודע, התקופה האחרונה, גם מה שקרה עם העניין של המתעללים בחיות, כן, שצף לו, שזה באמת, אתה יודע, אני רואה בזה גם כלב שמגיע לבית שמחנכים אותו לקרבות כלבים או לכל מיני כאלה דברים, אתה יודע, הזויים. אני רואה בזה גם התעללות. ככה אני מסתכל על זה. ואני רוצה לומר שאתה יודע, אמנם נעשה רעש פתאום ברשת, ואני אתה יודע, אמנם כלי קטן, כאילו אנחנו בסיכה קטנה בדרום הארץ, באילת, ואני, אתה יודע, אנחנו מנסים להיות השופר שלך פה בצורה כזו או אחרת. אתה חושב שצריך לתת עוד תרועות שופר בשבילך? אתה שואל את זה. אני צריך תרועות שופר, כי תשמע, יש לי כמות של אנשים שמכירים ויודעים את המפעל חיים הזה, ומכירים את האמת שלי ואת הפעולה שלו. כדי ליצור מצב שאני יכול כן להכיל כמות יותר גדולה של ילדים שאני יכול להציל, כמובן שאני צריך לנסוע יותר חזק בשופר ולחשף לעוד אנשים שילמדו עוד אהבה, כי מלא אנשים היום לומדים אהבה מהפיגמנים, לא ממני. כן. אני לא שום דבר, הם מראים את עצמם, שם בפייסבוק לא רואים אותי, אבל רואים את הילדים. ברור, ברור לי. תשמע, אז בטח אני תזכיות של שופר, ברור. אז בוא, אני רוצה להיות השופר הזה, שירים, אני מקווה, וירים את הכפפה, וקולגות שלי גם בתחנות רדיו אזוריות אחרות גם יעשו את זה, ואנחנו נעדכן את המאזינים שלנו מדי יום על הפרויקט הזה, על ה-Give Back. אני מאוד מאוד יודע לכם, זה מאוד יעזור לנו. יש לנו פה 110 ילדים שרק צריכים פה בתים חזקים וחמים לחורף, וזה לא המון. אז אני בטוח בזה, ולכן אני גם רוצה עכשיו לפנות למאזינים. יש כרגע Give Back, זה פרויקט מימון המונים שאתם יכולים להיכנס, פשוט לרשום יובל מנדלוביץ' למען הפיטבולים והרוטוולרים ושאר המסוכנים במרכאות, ושם אתם יכולים באמת למצוא ב-Give Back, אתם יכולים למצוא שם, ואם יש לכם גם בעלי עסקים שאתם רוצים לתרום, ואם יש לכם, אם אתם רוצים גם לתת מתנות כבעלי עסקים לתוך העד, כן, יש את התשורות, עניין התשורות. בדיוק, את העניין התשורות, גם אם אתם בעלי עסקים, אתם לא יכולים לתרום כסף, אתם יכולים גם לעשות את זה גם במתנות, זאת אומרת, כל מי שסתם תורם למשל 25 שקלים, מקבל, לא יודע, מחזיק מפתחות מהעסק, אני לא יודע, סתם אני זורק, כן, אבל אתם יודעים, כל אחד ביכולתו הוא... יש אנשים מדהימים, תורמים תשורות מדהימות מהעסקים, חד משמעית, אנחנו ראינו את הפרויקט הזה. אתם גם יכולים להיכנס עכשיו לדף הפייסבוק שלנו, דרומי יומי עם גל רבינו, שם אתם יכולים באמת לראות את ההדסטארט ואת הקישור לפרויקט מימון המונים הזה. יובל מנדלוביץ', קודם כל, תענוג גדול לדבר איתך, שתדע. כי אני כבר 10 שנים אני עוקב אחריך בפייסבוק. נו, תבוא לבקר אותי. אני אבוא, אני מבטיח שאני אבוא ברגע שתהיה לך את החווה הזאת, אנחנו נבוא ונעשה גם טיול, ואנחנו נבוא ונראה את זה. הנה, גם אפילו הכלבים אומרים שלום ותודה. בטח, ברור, תמיד. יובל מנדלוביץ', תמשיך לעשות את מה שאתה עושה, זה עבודת קודש, זו מצווה גדולה, ואתה מקבל חיבוק גדול מאיתנו, למרות שאתה לא עכשיו עושה רעש, אתה יודע, בפייסבוק, ורעש כזה גדול, ואתה עומד מאחורי הקלעים, ואתה באמת עושה את זה מהנשמה, ואנחנו רוצים לחבק אותך ולתת לך חיבוק ענק וגדול. תודה רבה לך, אני מודה לך מאוד, תודה רבה. תודה לך, ביי, ביי, ביי יובל. ביי ביי. ביי.
יובל מנדלוביץ', למען הפיטבולים, אתם צריכים לעקוב אחרי האיש הזה, כמה, הוא כזה צנוע, והוא אומר תודה, תודה, והוא צנוע, אבל באמת באמת אתם צריכים להבין מה קורה לו שם בחווה הזאת שהוא דיבר עליה, מה באמת מסתתר מאחורי זה. אז כדאי ושווה לכם.